שכל הידיעות שהיו אתמול בטלוויזיה הן שקריות, הן חצופות. איזה ידיעות? הידיעות שראש הממשלה שינה סעיף והוא מכביד על ההסכם. הוא הרוויח את זה באחד. שלום דנינו, מה עשית כדי לשחרר את החטופים? שלום דנינו, מה אתה עושה כדי לשחרר את החטופים? שלום דנינו. אני צועקתי כי אני רוצה לשמוע, אני לא רוצה שתוציא אותי, אבל אני רוצה להישאר כאן ולהגיד את דעתי לשלום דנינו, שהוא נציג ציבור והוא גם יושב ראש הוועדה, יושב ראש הוועדה למוכנות ולביטחון שוטף שמועל בתפקידו. שלום דנינו, יושב ראש הוועדה לביטחון ולמוכנות שמועל בתפקידו.